אחרי הרבה זמן שמעריצי פוקימון חלמו לקבל משחק עולם פתוח ששובר את הנוסחה ארוכת השנים, פוקימון לג'נדס ארקיוס בא עם שינוי מרענן ומשנה לגמרי את הנוסחה שאנחנו היינו רגילים אליה. המשחק מציע הרבה דברים שהוסיפו ואהבנו, הרבה דברים שהורידו ופחות אהבנו, ולמרות שהוא ממש לא יפה ויזואלית, הוא בהחלט משחק פוקימון שמעריצים יהנו ממנו. אני מיטב מגיימרספק ואני הולך לספר לכם את כל מה שחשבתי על פוקימון לג'נדס ארקיוס. מהרגעים הראשונים שלו, פוקימון לג'נדס ארקיוס הוא לא כמו משחקי פוקימון רגילים. אז נכון, לא עובר הרבה זמן, נותנים לכם לבחור פוקימון התחלתי ולצאת להתחיל לתפוס פוקימונים, אבל שם הדמיון בערך נגמר. אין לכם פה מכונים, אין לכם פה כמעט מאמנים, ולמעשה כל הפן של ההרפתקה עצמה לא באמת קיים פה. במקום זאת אתם יוצאים כל פעם מכפר ג'ובילייף ובוחרים באיזו מפה לטייל. פחות עולם פתוח, יותר מונסטר הנטר סטייל. לאורך הסיפור אתם תחקרו כל פעם מפה אחרת, תשקיטו את הפוקימון שמתפרע בה ותתפסו פוקימונים שונים לאורך הדרך. אבל איפה שהאלמנט של הרפתקה טיפה הולך לאיבוד, נכנס אלמנט של חקר שהוא משמעותי לא פחות. פוקימון לג'נדס ארקיוס שולח אתכם לחקור מפות מלאות במקומות לחקור, וזה בהחלט כיף. אז נכון, לא כל פינה מלאה בכל טוב, ולהרבה מקומות לא תוכלו להגיע בהתחלה גם אם תנסו ממש ממש קשה. אבל מה שיש לכם לחקור, כיף ברמות. הכיף הזה ממשיך ומשתפר כשאתם מתקדמים בסיפור ומשיגים עוד פוקימוני רכיבה שמאפשרים לכם להגיע למקומות חדשים בכל פעם. משחייה, דרך טיפוס הרים ותעופה, פוקימוני הרכיבה יעזרו לכם להגיע לכל מקום בסופו של דבר. אבל אם חשבתם שפוקימון לג'נדס ארקיוס משנה את כל מה שהכרתם בנוגע לחקר העולם, חכו עד שתשמעו מה המשחק עושה עם הקרבות, כי גם שם לא חסרים שינויים. בראש ובראשונה אתם יכולים להירגע, זה לא let's go, ועדיין יש לכם קרבות מול פוקימונים ומול מאמנים, אבל בעיקר נגד פוקימונים. הרי בכל זאת מדובר בתקופה פרה-היסטורית שבה בני אדם פחדו מפוקימונים, אז לתפוס אותם ועוד לאמן אותם? פוקימונים הם מסוכנים, ואחת הסכנות הללו היא שהם יכולים להתקיף אתכם בעולם הפתוח ואפילו לגרום לכם להתעלף. זה לא קורה המון, אבל זה כן מוסיף אלמנט מסוים של חלחלה וזהירות כדי שלא תטיילו סתם לאן שבא לכם. רוב מה שאתם מכירים מקרבות פוקימון תקף גם פה. הסוגים עדיין חזקים אחד נגד השני באותו אופן, וחלק גדול מההתקפות נשאר במשחק. אבל כל המערכת של סטטים וסדר התורות השתנתה לגמרי. חלק מהדברים הרבה יותר נוחים והגיוניים, אבל הרוב מבולגן ומבלבל מאוד. אז בעוד שהרבה מהשינויים האלו משפרים את איכות החיים, חלק מהשינויים משנה ממש את המערכת שעבדה טוב ולא באמת דרשה שינוי, בטח שלא בסדר הגודל הזה. לצד הקרבות הרגילים, המשחק מוסיף קרבות בוס מול פוקימונים אצילים, שתצטרכו להציל לאורך הסיפור. בקרבות הללו אתם תבלו את רוב הזמן מחוץ לקרב, בעודכם מתחמקים מהתקפות וזורקים עליהם אוכל. רוב הקרבות הללו הרגישו מאוד מנותקים מהמשחקיות הקבועה של פוקימון, אבל זה לאו דווקא רע. אבל מחוץ לקרב באמת שרק שיפרו. זה כיף לכוון פוקדור על פוקימונים ולתפוס אותם, ממש. אבל עוד יותר כיף לזרוק פוקדור על פוקימון אחד, לזרוק פוקדור על פוקימון אחר, וכל זה בזמן שאתם שולחים את הפוקימון שלכם לשבור איזו אבן ולהרביץ לאיזה עץ. הכל תלוי בעיקר בזרזות הידיים שלכם. המשחק מציע יותר מרק קרבות ולחידת פוקימונים. לאורך ההרפתקה שלכם אתם תפגשו שלל אנשים שיציעו לכם משימות צד. אלה יכולות להיות משימות למצוא פוקימון מסוים או שלל דברים בסגנון הזה, ואלו לרוב עוד דרכים להפוך את ההרפתקה שלכם למעניינת יותר, גם אם אין פה איזה עומק עלילתי. לצד כל אלה, המשחק מציע מבחר של פוקימונים חדשים וצורות חדשות, שלל פוקימונים מהעבר, צורות אלפא חדשות שאתם אוספים, ומעניק לכם חוויית תפיסת פוקימונים מהמהנות יותר. אבל בכל מה שקשור לויזואליות, המשחק נופל ביחס להמון משחקי פוקימון אחרים. פוקימון לג'נדס ארקיוס פשוט ממש לא יפה וזה די חבל. במקום להיות משחק צבעוני, רוב הצבעים הם אפורים, חומים ושאר גוונים משעממים, וגם הטקסטורות לא מפורטות. זה פשוט יוצר משחק מאוד לא מושך ויזואלית וזה באמת חבל, בעיקר כי הציפיות מהויזואליות במשחק הזה הן לא באמת כאלה גבוהות. גם בכל מה שקשור לסאונד, המשחק לוקח צעד לאחור. כל הפוקימונים חזרו לצלילי ה-16 ביט שלהם, גם פיקאצ'ו ואיבי שזכו לדיבוב במשחקים הקודמים. והמנגינות עצמן גם הן נשמעות פשוטות יותר, שקטות יותר ופחות קליטות.
למרות שהוא לא מאוד מרשים מבחינה ויזואלית, פוקימון לג'נדס ארקיוס עושה את מה שהיה נראה בלתי אפשרי ושובר את הנוסחה הנצחית של משחקי פוקימון. הוא שונה, ובזה אין ספק, אבל הוא נותן לכם לחקור את עולם הפוקימונים בצורה שלא הייתה כמותה מעולם. רק חבל שהוא טיפה מאבד מחוויית ההרפתקה של המשחקים. עכשיו רק נשאר לקוות שהמשחקים הבאים בסדרה ייקחו את מה שהצליח פה וישמרו את מה שהצליח במשחקים הקודמים, כי זה בהחלט הולך להיות העתיד של משחקי פוקימון. וזהו, תודה רבה שהצטרפתם לסרטון, תודה לנינטנדו ישראל שסיפקו לנו את עותק הביקורת. אם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תעשו סאבסקרייב, תפעילו את הפעמון הקטן ותעשו לייק. אני הייתי מיטב ונתראה בסרטונים הבאים של גיימרס פאק. יאללה ביי!